אחד מרדוקן בכלל כתב את איך הוא התחיל את ספר התניא קדישא שלו. הוא כותב בשער של הספר, שהספר הזה זה על פי פסוק שעוד מעט יקרא בשבת הבא לפני ראש שנה ניצבים, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. הדבר כאן זה עבודת התשובה, אבל בחסידות, בקבלה, זה נקרא להמשיך את המקיפים של הנפש לתוך הפנימיות. יש סוד הצלם בקבלה, ששם ברא את האדם בצלם אלוקים, שיש צדיק למד במם צדיק, זה אור הפנימי, זה נקרא נירן, נפש, רוח, נשמה. יש מקיף קרוב, שזה החיה, ויש מקיף רחוק, היחידה. החיה זה הלמד של הצלם, היחידה זה המם סתומה, המם סופית של הצלם. על ידי תשובה, התשובה של חודש אלול זה רמוז בפסוק, וגם כן שם מאותו פרשה ניצבים, ומה להשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך, את לבבך ואת לבב ראשי תיבות אלול. באותו פסוק יש חי מילים ואלול אותיות. פסוק מובהק של חי שרומז זה התאריך של היום לחי אלול. מה קורה שאדם עושה תשובה? אז כתוב שהוא ממשיך את מה שהיה מקיף. מקיף זה גם כן, כאילו שלא במודע, ממשיך את המקיפים שיתלבשו ויעירו, יזריחו בפנימיות של, של הנפש. אז זה כתוב כי קרוב אל הדבר, הדבר זה התשובה, זה המקיף שהוא, כמה שהוא רחוק, הוא קרוב מאוד, לא סתם קרוב, קרוב מאוד. הקרוב זה הולך על מה שנקרא המקיף הקרוב, החיה, והמאוד הולך על המקיף הרחוק. סוד הצלם זה גם שלוש המדרגות של האהבה שאנחנו רואים פעמיים בכל יום, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, זה הצדיק של הצלם, ובכל נפשך, אפילו נוטלת נפשך, זה החיה של הצלם, ובכל מאודיך, זה היחידה, זה המם סתומה של הצעה המקיפה לרחוק. אז כאן כתוב קרוב אליך דבר מאוד בפיך, בפי ידבר חוכמות ובלבבך, והגות ליבי תבונות, ואז בדרך ממילא, כמו שנסביר שזה עיקר החידוש של האלטר רבי, שאם החוכמות בפה והתבונות בלב, אז בדרך ממילא יוצאים מעשים מתוקנים לעשותו. לעשותו זה לעשות מעשים, זה גם לשון תיקון, לתקן את כל המעוות. זה עכשיו הזמן של התיקון, זה נקרא חוש המעשה של חודש אלול. הכל תלוי בפיך ובלבבך. אם זה שוב, אם זה תקוע נכון בפה ובלב, אז ממילא יהיה לעשותו התיקון.